היום נלמד להכין טבעת לכבוד יום העצמאות. כמו שעושים צמיד 2, אנחנו לוקחים גומייה כחולה, גומייה לבנה. לא משנה איזה צבע מתחילים, שמים את הגומייה הראשונה 8 כאן, ואז את הגומייה השנייה הלבנה כאן. וצריך לקחת במסרגה. לא חייבים, אבל רצוי. למשל, יש 4 מסרגות. אתן לכם לראות את אחת הטבעות שהכנתי. זאת. אוקיי, נתחיל בהריגה. לוקחים את הגומייה שמלמטה ומעלים אותה פה למעלה. אותו דבר גם בצד השני. ואז מותחים, מורידים למטה את זאת ומחפשים עוד כחולה. לוקחים, שמים פה ואז פה מעלים, מותחים. מתחיל כבר להיראות, צריך לפחות 9 גומיות. עכשיו לוקחים לבנה ומעלים אותה לכאן, וגם את הצד השני. סליחה, זה לא מסתדר. סליחה על העיכוב, הייתי צריך לסגור את הדלת. עכשיו לוקחים כחולה, אפשר גם לעשות צמיד מתכלת, לא משנה הצבעים. שמים את הכחולה, לוקחים המסרגה ומרימים ושמים כאן למעלה ומותחים. ברגע שחושבים שיש מספיק, צריך לספור את הגומיות. 1, 2, 3, 4. נשארו לי עוד 5 גומיות להרוג. אוקיי, עכשיו אני צריך לקחת צבע לבן ולעשות פה. לוקחים למעלה ושמים כאן בינתיים 5 גומיות. זה מתחיל להיראות כמו צמיד. הטבעת. ועכשיו חוזרים. גומייה כחולה. אם גמרו לי הכחולות, אעבור לתכלת. ושמים כאן למעלה. מעלים את הלבנה. וכאן. בינתיים יש לי 6 גומיות. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. אני כבר. עכשיו אנחנו מורידים את הכחולה ומעלים את זה למעלה. שמים את הלבנה מלמעלה ומעלים. כמה גומיות בינתיים? 7. מותחים, סופרים 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. לוקחים גומייה כחולה. רגע. הנה, מצאתי. ושמים פה למעלה. לוקחים את הלבנה, שמים אותה פה למעלה. בעזרת המסרגה כמובן. 8 גומיות, רק עוד 1. עכשיו לוקחים לבנה. לא להתבלבל בין גומייה לבנה לגומייה כזאת. אני לוקח גומייה לבנה ושם אותה פה למעלה. עכשיו אני לוקח את הכחול ושם פה למעלה.
עכשיו, פה אני לא שם את זה. אני לא שם פה עוד גומיה, אלא אני לוקח, סוגר, מרכיב את זה כאן. ככה. אני מעדיף על 2 כי אז זה לא מתפרק. ואז כאן בצד השני עכשיו מורידים פה את הלבנה, מוציאים, והנה טבעת תאום העצמאות.